אז קודם כל, אם אתה רוצה להבין מי עכשיו מנהל אותך, האם הילד או הבוגר, תלמד את השפה. השפה של הילד היא שפה של קבלה. הוא רוצה לקבל. אז כשזוג יושבים בערב על כוס קפה, והאישה אומרת לבעלה, היית רוצה לשמוע את הסיכום של השבוע? כן. והיא כבר סבתא, סבא וסבתא. כן, בטח. תראה, אני חייבת להגיד לך שהשבוע לא קיבלתי ממך מספיק צומי, לא קיבלתי מספיק יחס, לא הוצאת אותי לסיבוב, לא דאגת לי, לא פינקת אותי בכלום. היה לי גם יום הולדת ואתה לא קנית לי מתנה. זה היה גם יום הניסויים שלנו השבוע, ולא אפילו מכתב לא הבאת לי. הילדה. אבל היא סבתא. היא סבתא. זה לא משנה. הילדה שבסבתא דיברה. אבל אם השיחה היא תהיה שונה, בעלי היקר, אני יכולה לסכם איתך את השבוע? כן, למה לא? תראה, אני עשיתי חשבון נפש, ואני רוצה להגיד לך, יותר יכבד אותך, יותר יכבד אותך, אם כשאתה מוריד את הגרביים, מיד תשים אותם בכביסה. זה לא אמור להיות שבוע שלם בחדר, ורק כשאני מעיר, זה לא מכבד אותך להשאיר אותם כל הזמן ברצפה בחדר. בשבילך, זה לא מכבד אותך. ב', דבר שני אומרת לו, אתה יודע, אתה מכין לעצמך כל בוקר כוס קפה. אתה כבר שם ליד הקפה. אתה שם. אתה כבר מוציא את החלב מהמקרר. אתה כבר שם לעצמך שתי כפיות סוכר. אתה שם. כדאי לך לחשוב שיש עוד מישהי בבית שהחלת לפנק אותה. אתה יודע שכשאתה תעשה את זה, אתה תהפוך להיות איש של נתינה, איש של חסד. מהי נקראת האישה הזאת שדיברה עכשיו? בוגרת. אפילו שהיא דיברה איתו שהיא רוצה לקבל. אבל הסגנון, השפה הייתה, בשבילך, זה יכבד אותך, אתה תהפך להיות איש של נתינה. זה שפה שונה לגמרי, שפת הילדים ושפת הבוגרים.